האם באמצעות האוכל נבנה גשר לשלום? לא בינתיים. היום מסתיים פסטיבל TLV in London, פסטיבל שמשלב אומנות, מוסיקה ואוכל ישראלי, הכל בארבעה ימים בלונדון כמובן, והשף שאול בן אדרת בישל בפסטיבל הזה, והוא נתקל אתמול בהפגנה של פעילי ה-BDS, תנועת החרם נגד ישראל. כך זה נראה כשבן אדרת ניסה לפייס את המפגינים במוס שוקולד. תראו. הגברת שם צועקת, הוא אמר שיש רעל, הוא אמר שיש רעל בתוך המוסה. השף שאול בן אדרת איתנו. שאול, שלום לך. שלום אמיר. אז אנחנו תופסים אותך בלונדון בפרויקט הזה, ספר לנו עליו. פרויקט נהדר, נקרא תל אביב לונדון. מי שהגה את הפרויקט זה תורם יהודי מאוד מאוד נחמד בשם מרק נורט. הוא צירף אליו את המשרד לביטחון פנים, וביחד הרימו פסטיבל, פסטיבל אבל ענק, ענק, שנמשך במשך שבוע. עד היום כבר 25,000 איש נהנו בכל מיני הופעות של אומנים, פסטיבל של אוכל, ארוחות, דוכני מזון. בקיצור, פסטיבל ענק ורציני מאוד, כדי להראות את תל אביב, את ישראל היפה, ולהביא לאו דווקא את, את היהודים שגרים בלונדון לפסטיבל, אלא את תושבי לונדון שיכירו קצת יותר את ישראל, והסתכלו עלינו בצורה ככה יותר יפה ויותר סימפטית. ואני מבין שאתמול, באמצע הפסטיבל, הגיעה גם הפוליטיקה לשם, אה? אז ככה בשעות הצהריים, בין סדנה לסדנה, עם 2,000 איש שמסתובבים לך בין הרגליים, אוכלים ונהנים ומוזיקה, אתה שומע צעקות מבחוץ. אתה מציץ מהחלון, אתה רואה איזה 50 מפגינים, מול איזה 20 מפגינים אוהבי ישראל, רעש, צעקות, צעקות, צעקות. אני נכנסתי להכין איזה סדנה, להדגים איזה מאכל ישראלי, ואמרתי לעצמי, בוא נעשה מעשה, בוא נראה מה יהיה. אמרתי להם, תכינו לי 50 קינוחים. ירדתי עם ה-50 קינוחים למטה. אמרתי להם, חבר'ה, עזבו את הפוליטיקה, בואו, קחו קינוח, קחו משהו מתוק, תעזבו את השלטים בצד, בואו אני אקח אתכם, בואו נעשה לכם סיבוב של רבע שעה, תראו איזה יופי בפנים, תראו את המיצגים, תראו קצת את תל אביב ואת ישראל בצורה אחרת. חלקם באופן אוטומטי, שרואים קינוחים, לוקחים את הקינוח ומתחילים לאכול. וואלה, נהנים, אתה רואה חיוכים. פתאום אחד התעורר, אז הוא צועק לכולם ששמת שם רעל בתוך הקינוח. אמרתי לו, לא, אני שמתי בתוך הקינוח סוכר, שמנת ושוקולד בלבד. בוא תיקח ותהנה. ואז הוא התחיל להטריף את כולם. רעל, רעל, כן. חלקם הפסיקו לאכול וזרקו את זה, חלקם המשיכו לאכול, וחלקם, אתה יודע, לא עניין אותם יותר מדי. ניסינו בטוב ככה לעשות איזה משהו נחמד, אבל הם היו יותר מדי פנאטים. טוב. שעשע. שאול בן אדרת, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה, ושיהיה לנו רק דברים טובים. אמן.